חברים, אז יוטיוב, אני לא יודע למה, פשוט אסרו ממני ועצרו לי את הלייב. אני לא יודע למה הם פשוט, אני עליתי לסטרימינג ללייב, לשידור חי, וזה פשוט כתב לי, הלייב שלך הוסר על ידי יוטיוב מסיבות מדיניות יוטיוב. עכשיו לא עשיתי כלום, כל מה שהיה בלייב זה פשוט ראו אותי, דיברתי על הלייב, ואז נכנסתי למשחק פורטנייט, וזה פשוט, הלייב היה רק כמה דקות, וזה פשוט נתן בלוק ללייב, משהו הזוי. אתם עכשיו רואים על המסך תמונות, זה דבר הזוי, פשוט הזוי. אבל חברים, אם זה עדיין ניתן לי את האופציה לעשות לייב, אם זה לא ימנע מאיתנו לעשות את הלייב הגדול שאני מתכנן בשבועות הקרובים, אז תירשמו לערוץ, ויאללה ביי.